הרי הם התרגלו לגיטרה, כבר זהו. היי. אם לפני 10 שנה היה פה בגיטרה, מה היו עושים לפני 10 שנים? היה פה גיטרה. היו, אבל מה היו עושים? היו מגרשים אותנו מהחלון, לא? חזה מלובלין אומר, אדוני חפץ למען צדקו. השם רוצה שנצדיק את הבריאות, זה מה שהשם רוצה. כולם נצדיק אותה. לא משנה מה הוא יעשה, נגיד, לא, לא יתכוון השם, לא יתכוון. הוא צדיק, הוא צדיק. אומר רבנו החוזה מלובלין, ויהי דבר השם אל אברהם אחרי ייפרד לוט מעימו. אומר רבנו החוזה מלובלין, פירש רש"י, כל זמן שהרשע היה עימו, היה הדיבור פורש ממנו. כל זמן שאלות היה עם אברהם, השם לא מדבר עם אברהם. כל זמן שהרשע היה עימו, הדיבור פורש ממנו. בא להודיע מעלת החסד של אברהם אבינו, שאף שעל ידי שאלות עימו מפסיד מעלה יותר גדולה אשר אין למעלה ממנה. שהיה הדיבור פורש עימו, אברהם רואה השם לא מדבר איתו, הוא יודע למה. הוא יודע למה. שהוא איתי, אני לא אזרוק אותו. השם לא ידבר איתך, שהשם לא ידבר איתי, אני אותו לא זורק. בא להודיע, אומר אחוי זה מלובלין, מעלת החסד של אברהם אבינו עליו השלום. שאף שעל ידי שאלות עימו הפסיד מעלה יותר גדולה, אשר אין למעלה ממנה. שהיה הדיבור פורש ממנו, אם כל זה לא רצה לשלח את לוט מעימו, וזה רב חסד, אשר הוא נתפס ברעיון. עד שלא התחילה המריבה, יש מריבה, כנעני אז בארץ, כאן יהיה עניות, יאללה, מריבה, אין מה לעשות יחד. אבל לא אשלח אותו, אבל הקדוש ברוך הוא לא ידבר איתך, שלא ידבר איתי הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רוצה שלא ידבר איתי ושאני אהיה איתו. שאני אקרב אותו לשם, אקרב אותו לעבודת השם, אקרב אותו לתורה, אקרב אותו למצוות. רבי נחמן מברסלב הקדוש כותב, אברהם אבינו יצא לסכן את החיים שלו למען לוט, למה? הוא רשע, כתוב אומר, רשע. כל זמן שהרשע עמו. אמרו רבותינו, וירא לוט את כל הכיכר כולה משקה, כל הלהוט אחר בולמוס לעריות. היה רשע. אז למה אתה מסכן את החיים שלך בשבילו? אומר רבי נחמן מברסלב של הנקודה הטובה שהייתה בלוט. אומר רבנו הקדוש, כי אברהם רדף אחרי המלאכים להציל את לוט בשביל נקודה טובה שהיה בלוט. ואף על פי שלוט היה רשע, היה בו משהו טוב. היה בו משהו טוב, אני הולך להציל אותו. בזכות זה בא לנו דוד המלך בעולם. אם לא, לא היה לנו דוד המלך בעולם. בזכות שאברהם אינו מוכן ללכת לסכן את עצמו להציל רשע. בזכות יש לנו דוד המלך בעולם. ומסר אברהם נפשו בשביל להצילו, בשביל נקודה טובה שהיה בו. כי ממנו יצא רות שיצא ממנו משיח. לכן, לכם כמה הקדוש ברוך הוא יתברך שמו רוצה, שאנחנו לא נחייב את הבריאות חד ושלום. לא נחייב את הבריאות. תמיד נחפש בהם נקודות טובות. תמיד נראה בהם משהו טוב. בכל הבריאות כולם, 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 כולם. זה רצון השם מטבח. כמו שכותב רבנו, החפץ חיים, הבן שלו היה לו, רבי אריה לב הכהן. כותב על זה בספר של אבא שלו, דוגמאות מדרכי אבי, ספר. שהבן שלו כותב על אבא שלו. כותב בזיכרוני מימי נעוריי, היה דואג אבי על חילול השבת שהתפרצה בעמנו בפרסיה. שעשו חכמנו כובד עבודה זרה ואינו עשו. היו הרבה מחלי שבתות בפרסיה, ברוסיה. הרבה הרבה. והחפץ חיים היה כואב לו עשה. ואמר תמיד בדאגה, מה נעשה לאחינו המעורבים בגויים ברוסיה? שבתי מסחר שלהם פתוחים ביום השבת. הם אז כולם פותחים את החנויות בשבת היום. כולם ברוסיה פותחים. אומר הבן של אומנם, כשיצאה הגזרה לגרש את כולם ממוסקבה,
וכולם יצאו ערומים בעוזבם כל רכושם שם. ולא התנצרו ולא המירו את דתם. אמרו, מי שהתנצר, יישאר במוסקבה. מי שלא מתנצר, לא יכול להישאר במוסקבה. כל המחללי שבת האלה עזבו את מוסקבה. השאירו את הדירות, השאירו את הרכוש, השאירו את העסקים. היו פותחים חנויות בשבת. אומר הבן של החפץ חיים, היו פותחים מסחר בשבת, אמרו להם להתנצר, עזבו את כל הרכוש. ואז אמר לי אבי, כך אומר הבן של החפץ חיים, בני ישראל קדושים הם. רק התערבותם בגויים מביאם לעבירות חמורות, אבל עליהם לא נאמר שהם עובדי עבודה זרה. שהרי הפקירו כל רכושם ולא המירו. הפקירו כל רכושם. ומה אומר החפץ חיים? יהודי לא מוכן להמיר את הדת שלו. חלל שבת בפרסיה. קדושים כל הם. קדושים כל הם. רבינו החפץ חיים. לכן הוא כותב בסוף ספרו אהבת חסד. אומר רבינו החפץ חיים. כותב כך. הוא אומר, ויש להשתדל בטובת חברו, ולרדוף אחר השלום, ולהיזהר מלאו דלא תשנא אפילו ברשע גמור, שאסור לסנותו, כיוון שלא הוכיחו, ואין בדור הזה מי שיודע להוכיח. שאם היה לא מוכיח, היה מקבל. וטבעו הרע גרם לו, וקושי כן שאסור לקללו. מאשימו לפיד, מאשימו שרים, אסור לקללו. רק יבקש עליו רחמים שיעזרו השם על התשובה. ולא יכנה שם רע לחברו, ולא יקראו בכינוי שכינו אחרים. החפץ חיים כותב בסוף ספרו אהבת חסד. אפילו רשע גמור אומר. למה לא הוכחנו אותו? אין מי בדורנו מי שיודע להוכיח. רבי עקיבא אמר את זה בדור, תאמר אם יש בדור הזה מי שיודע להוכיח. הוא קודם תוכחה. מה זה קודם תוכחה? כדי להוכיח, אתה צריך להכניס אהבה של האדם בלב שלך כמו שאתה אוהב את עצמך. התורה אומרת, הוכיח תוכיח את עמיתך ואהבת לך כמוך. אם אתה יכול לאהוב אותו כמו שאתה אוהב את עצמך, תוכיח אותו. אבל אין בעיינו מי שיכול לעשות את זה. אז הוא לא יכול להאמין לך שאתה רוצה את טובתו. אז הוא קודם תוכיחה. אומר החפץ חיים, להשתדל בטובת חבר, לא רק לא לקלל אותו, תעשה לו טובות. ויזהר מלאו דלא תשנא אף ברשע גמור, ויש איסור לסנותו. כל זמן שלא הוכיחו, ואין בדור הזה מי שיודע להוכיח. שם אם היה לו מוכיח, היה מקבל. וטבעו הרע גרם לו, וכל שכן שאסור לקללו. רק יבקש עליו רחמים שיעזרו השם על התשובה השלמה. זה רבה של כל בני הגולה, חפץ חיים. איך אנחנו בקלות מקלים, הם מאשימו, יאבד זיכרות. מה אתה מקלים? אתה יהודי, אסור לך לשנוא אותו. זה יהודי, בן של הקדוש ברוך הוא, אסור לך לשנוא אותו. אפילו זרע מרעים, בנים משחיתים. אפילו זרע מרעים, בנים אתם. חפץ חיים אומר, אין מי שיוכיח אותם. אין מי שיוכיח, חפץ חיים אני קורא לך. חזון איש, כותב בספרו ביורי דעה. יש הלכה שאומרת, אפיקורוס מורידים ולא מעלים. אם הוא עולה בבור, תן לו בעיטה שיפול. אל תעזור לעלות. אומר החזון איש, נראה דין מורידין, אין דין מורידין אלא בזמן שהשגחתו התברך גלויה, כמו בזמן שהיו ניסים מצויים ומשתמשים בבת קול. היה בת קול בעולם, היה ניסים גלויים. היו רבנים מורידים אש מהשמיים. אז היה דין מורידים ולא מעלים. והצדיקים היו תחת השגחה פרטית הנראית לעין כל. צדיקים היו הולכים על המים. צדיקים היו עפים באוויר, היו רואים את זה כולה. ביעקב בוחצרה, שם עצלת כחצת האוקיינוס. כולם רואים את זה, מה זה צדיקים? הצדיקים, אומר החזון איש, היו תחת השגחה פרטית הנראית לעין כל. והכופרים אז,
בהטיית היצר לתאווה והפקרות, אז היה ביעור רשעים כדרו של עולם. אז זה היה מצווה לבאר את הרשעים. אתה רואה צדיקים, אתה רואה ניסים. שהכל ידעו כי הדחת הדור מביא פרעונויות לעולם, מביא דבר וחרב ורעב לעולם. אבל בזמן העלם, שנחרטה האמונה מן דלת עם, אין במעשה ההורדה גידור הפרצה. וכיוון שכל עצמנו לתקן, אין הדין נוהג בשעה זו. ועלינו להחזירם בעבותות אהבה, ולעמידם בקרן נורא כמה שידינו מגעת. אין לנו את הדין הזה לסנוע אותם. אין את הדין הזה. אז להחזירם בעבותות אהבה, לאהוב אותו. איך אומר לו יעקב לעשיו? אני שלם ממך, מבקש אהבתך. למצוא חן בעיניך, השם אומר, ועת עשיו שנאתי. יעקב אומר, אני רוצה לאהוב אותך. ויש לך להגיד לאדוני, למצוא חן בעיניך, שאני שלם ממך, מבקש אהבתך, רוצה לאהוב אותך. ועלינו להחזירם בעבותות אהבה, אומר החזון איש. רק אהבה. רבי נחמן כתב את זה לפני 300 שנה כבר. אדם יחבור 800 פעמים על התורה, אני אדון אותו לקו זכות, אומר. 800 פעמים יאכל בכיפור, 800 פעמים יאכל חלב, 800 פעמים ירצח, 800 פעמים יגנוב, לא יאכל בחמץ בפסח. אני אדון אותו לקו זכות. כי זה מה שהשם רוצה. בדיוק מה שכותב החפץ חיים. בדיוק מה שכותב החזון איש. בעל התניא, לקוטע מרים, פרק ל"ב כותב. ומה שאמרו בגמרא, שמי שרואה את חברו שחטא מצווה לסנותו, כי תראה חמור שונאך, אומרת הגמרא, שמצווה לסנותו. אומר התניא, היינו בחברו בתורה ובמצוות שקיים בו מצווה תוכחה, שאתה יודע להוכיח אותו. אבל מי שאינו חברו ואינו מקורב אצלו, עניין על זה אמר הלל, לוי מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום, אוהב את הבריות. לומר שאף הרחוקים מתורת השם בעבודתו, ולכן נקראים בריות, צריך למושכם בחבלי עבודות אהבה. וכולי אבי אולי יוכל לקרבם לתורה. אומר, התניא לא אמרו את זה על מי שלפני תורך. טעות. ואין יותר לסנוע אף אחד. רק אהבה, רק אהבה, תדעו לכם. לאו שלא תסנע את אחיך, זה עליו הכי מסוכן בתורה הזה. עליו הכי קשה בתורה, אומר החפץ חיים. אבל זה כל הזמן עליו הזה מתקתק. אתה שונא את האום המפלגה ההוא, אתה שונא את המפלגה ההוא, אתה שונא את המפלגה. אין לאו יותר גרוע מזה, יותר גרוע מלאכול חזיר, זה יותר גרוע מלקלח בתער, זה יותר... אסור, קורא לכם פוסקים שלנו, גדולי הדורות, הנציב מוולוז'ין, רבי נפתלי צבי ברלין וולוז'ין, היה תלמידו של רבי חיים וולוז'ין, בנו של רבי חיים וולוז'ין, ראש ישיבת וולוז'ין, כותב הנציב מוולוז'ין פירושו לשיר השירים, אז הייתי בעיניו כמוצאת שלום. כנסת ישראל אומר בשלימה תזכות על האחות שרחוקה ממנהגי השם. הייתי בעיניו של הקדוש ברוך הוא מוצא את שלום, כמוצא דרך השלום שיקר הוא בעיני השם. ולמדנו שאין להתרחק מאנשים שאינם שומרי תורה. נציב מוולוז'ין אני קורא לכם. אין להתרחק מאנשים. ואף על פי שהם המפירי תורה, מכל מקום יש לנו להפך בזכותם. יש לנו להפוך בזכותה, הוא מסכן, הוא לא יודע, הוא לא למד. הכילו אותו חזיר כל החיים שלו, אז מה הוא ידע, מסכן, המוח לא נאטם, הוא לא יכול להבין. הוא לא אשם. בוא נשאל, מה אתה רוצה ממנו, הוא לא אשם. להפך בזכותה. נציב מוולוז'ין. אמרתי לחבר כנסת אחד, לא משנה מי, אמר לראש הממשלה בנט, נוכל מן רעננה. אמרתי לו, אתה לא מתבייש להגיד, אתה בן תורה, אתה אומר דבר כזה. ליהודי אתה אומר לו, בפרסיה. נוכל. סור! התורה מזהירה לו, יחנה לו שם, אומר החפץ חיים, תיזהר!
זה אליו הכי חמור בתורה זה. כל המכנה שם על החברו, אין לו חלק לעולם הבא, בר מינה, אתה מאמר על כל הנצח שלו. אל תסתכל מה החילונים עושים, מה אתך מהם אתה? אתה איש תורה, אתה קרב את כולם עבודות אהבה. כולם אהבה. זה יהדות, כולם אהבה. שמעת פעם את רב חיים קניבסקי מקלל מישהו? בחיים לא. בחיים לא. למה לא? יהודי, יהודי. אומר הנציב מוולוז'ין, אני קורא לכם נציב מוולוז'ין לפירושו שיר השירים. קוראים לו, לפירוש שלו, מיטב השיר, כך הוא קורא לו. ולמדנו שאין להתרחק מאנשים שהם נבני תורה, ואף על פי שהם מפירי תורה, מכל מקום שלהפך בזכותם. וכתניא בעבוד רבי נתן, משנאת הבריות כצד, מלמד שלא אוהב יחווה נתן, אומר אוהב את החכמים, ושנא את התלמידים, אוהב את התלמידים, ושנא את העמית, לא אוהב את כולם, ושנא את האפיקורסים, שנאמר אשר יאמרוך על המזימה, הלא משנאך אשר משנא, הרב, שדקדק התן על איזה אפיקורס חובה לשנוא אותו, אשר יאמרוך על המזימה, היינו אומרים שעזב השם את הארץ ולדין ולדיין. אבל מי שקובע מזוזה בפתח ביתו, אומר הרמב"ן כבר בזוז אחד הודה בהשגחתו יתברך. שיש לו מזוזה על פתח הבית, בזוז אחד, הודה בכל פינות התורה. יש לו מזוזה על פתח הבית. אבל עמי הארץ, אף על פי שהם שונאים ומבזים תלמידי חכמים, וחז"ל כינו אותם בשם אפיקורסים, מכל מקום אין אתה רשאי לבזות ולשנוא אותם. וכן כתבו הרמב״ם והשולחן ערוך. אותו הנזיר מוולוז'ין. תדעו לכם, כל מה שאדם סובל בעולם הזה, זה מעבירות של אדם לחברו. אדם לא סובל מחילול שבת פה. אדם לא סובל פה כי הוא אכל לא כשר. אדם לא סובל פה כי המזוזות שלו לא טובות. אדם לא סובל פה בגלל שהוא מברך ברכות לבטלה. ככה כתוב בגר"א, כל האיסורים של העולם הזה, הכל זה עבירות של אדם לחברו. אתה רואה אנשים טובים לבריות? יש להם חיים טובים. טוב לאשתו, טוב לילדים, טוב לחתנים, טוב לקלות, טוב לשכנים. יש לו חיים טובים. מי שקפדן עם השכנים, קפדן עם הבריות, איזה חיים יש לו, פה מגילו לו את זה, ופה ירד לו הסוכר, פה עלה לו לחץ דם, ופה הוא סובל מאנמיה, ופה הוא סובל מברידים, ופה הוא סובל... הכל בן אדם לחברו. הגר"א כותב בפירושו למשלי, אומר זה פלא עצום שהשם לא רוצה שנדבר על הרשעים. הגר"א כותב, אל תלשן עבד על אדוניו פן יקלליך והשמת. איך אפשר לדעת תעלומות דרכי השם? אי אפשר להבין את השם, אומר הגר"א. הלא עבד שמורד באדוניו שעושה לו טובות הרבה והוא כפוי טובה, לפי שכלנו הוא איש עוול אשר כמוהו אין בנמצא, אומר הגר"א. בא בן האדם, נותן לך כסף, קונה לך דירה, מביא לך מצרכים, ואתה מקלל אותו ברבים, אתה איש עוול, אתה כפוי טובה של כמוך. בא הקדוש ברוך הוא נותן לאנשים טובות, נותן להם בריאות, נותן להם סימן, נותן להם ילדים, נותן להם כסף, נותן להם כבוד, והם מורדים בו בראש גלה. אין כפוי טובה גדול מזה. ואם כן, לפי שכלנו הוא איש עוול, אשר כמוהו אין נמצא, ואף על פי כן, אזהרת השם עלינו, אל תלשן עבד אל אדוניו. ולעוד פן יקלליך, אם אתה תלשין עליו אני אקלל אותך, אומר השם. אומר הגר"א, אי אפשר לדעת תעלומות דרכי השם. אני לא יכול להבין את השם. ואמר ארבע פעמים דור, דור אביו יקלל, ואם הוא לא יברך דור כנגד ארבע עבירות, תאווה, גאווה, כעס וחמדה, שם כל העבירות, ואף על פי כן אל תלשין, ואין לך פלא גדול מזה, אומר. אני לא יכול להבין את השם, הוא לא רוצה שנדבר עליהם. אני קטן, מי אני מול הגר"א, איפה אני לא אף לא... אבל אני חושב, כמו שיש לי ילד שנפל לסמים, נפל לעבירות, גניבות, וכל היום באים משטרות לבית, ובא מישהו מספר לי איך הבן שלו, ראיתי אותו מעשן סמים שם, מה תספר לי את זה? תעשה טוב, אני יודע, מה אתה מספר לי?
אבל הוא בא, הוא אמר לי, תשמע, ראיתי את הבן שלך, עוזר לאיזה מישהי בסופר, מסכנה, אחת מרימת הסלים. ראיתי, הוא עוזר לאיזה אחת להגיע לאוטובוס, איזה עשה עם עגלה, רץ לי מהאוטובוס, עצר אותו עד שיתעלה עם העגלה. ואתה אומר, כן, מעלק, שימחת אותי, גם הבן שלי עושה דברים טובים. זה הקדוש ברוך הוא. מה אתה בא מספר לי שהוא חלל שבת, שהוא בועל עריות, שהוא... אני יודע את זה, תספר לי, אל תוכל להתעלב, מה אתה מספר לי את זה? אל תלשן עבד אל אדוניו. פן יקללך, אם אתה תלשין לי, אני אקלל אותך, אומר השם. אומר הגרב, איזה נפלאות בערכי השם! אין איש עוול יותר גדול ממנו, השם נותן לו דברים טובים! השם נותן לו אוכל, נותן לו בריאות, והוא מורד בשם, והשם לא רוצה שדבר עליו. רק גדולי הדור מותר לה לפעמים, כדי שהציבור יתחקום, הם רק גדולי הדור, ובמינון. אבל אנחנו, זה ערב רב, זה רשע, מי אתה שתגיד על יהודי ערב רב? מי אתה בכלל ואתה? רבי פנחס מקוריץ אומר שהוא הביא שבת אחת את רבי אלימלך אליו לבית, רבי אלימלך מז'נסק, ושמע אותו כל השבת יושב בעלייה, אומר השם, אני יודע שאין לי עולם הבא, ואין לי סיכוי להיות בעולם הבא. אבל אני מבקש ממך, השם יתברך שמך, בגלל הרחמים שלך, החסדים שלך, תרחם עליי, תן לי גם עולם. מה הוא אומר? תראה את זה. מרביא אותו שבת אחת. מדרבה למלך. ויחדתי לו בית בפני עצמו, ונכנסתי אצלו, ומצאתי אותו יושב, ואמר לעצמו, נפשי נפשי, יודע אני כי אינך ראוי לעולם הבא. בילי מלך אומר, אני יודע, אין לי עולם הבא, אין לי סיכוי גם להיות בעולם הבא. ואמר כל דופי שיש בו, כל הדברים הרעים שיש עליו, וניחם את עצמו. אפילו אם אינני ראוי, מכל מקום הקדוש ברוך הוא רחמן. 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 רחם עליי אהבה, רחמת, צורי גואלי, רחם. היי רחם עליי אהבה, רחמת, צורי גואלי. עליי תגלני, תושעני, זכות רבנו יוסף חיים. רחם עליי, טללללם, רחם עליי, טללללם, רחם עליי, אהבה. אומר רבי למלך, אין לי עולם הבא אני. רבי למלך, כל אחד חושב, אני, איזה שטיחים יפרסו לי, אני... חכים לי בטח עם חצצרות, כתבתי ספרים, למדתי פירושי, 22 שנה. אומר רבי ישראל מקושניק, פלפלו המלאכים בשמיים על ספרו של רבי אלימלך. לא הצליחו להבין אותו. 22 שנה, ספר אחד שהוא כתב, נועם אלימלך, 22 שנה פלפלו המלאכים לנסות להבין אותו, לא הצליחו. אלא הקדוש ברוך הוא רחמה פה ורוב חסדיו ייתן לי לרוך לבבא. כי הקדוש ברוך הוא מקיים את התורה. ובתורה כתוב ניחום אבלים. ובעולם הבא שאין לו אכילה ושתייה, מה צדקה וניחום שייך שם? אלא ינחם את שאינם אומרים לעולם הבא, ליתן להם את צדקה עולם הבא. השם מקיים צדקות גם. ניתן לו בתור צדקה עולם הבא, צדקה נהיה לנו. בלמלך! אז אתה אומר, עלה הוא ערב רב? מי אמר שאתה לא ערב רב? אתה גם. מי אמר שאתה לא... מה אתה אומר על זה? לא לכם, לכן, מביא הרמב״ם הקדוש, באיגרת הרמב״ם. אומר הרמב״ם הקדוש,
היה איזה אחד קרא לכמה יהודים פסולי עדות, צרף אותם עדות, כותב לו הרמב״ם מגירת קידוש השם. דע לך, המפורסם בדברי רבותינו שישראל בימי משה, קודם צאתם ממצרים, הפסידו דרכם, והפרו ברית המילה, ולא היה בהם מהול אלא שבט לוי בלבד. עד שבא מצוות פסח ואמר האלה משה, כל עריה לא יאכל בו, וציוון בעשיית מילה. ואמרו רבותינו עליהם השלום שהם קלקלו בעריות. כל אחד נשא דודה שלו, נשא את אחותו, כך כתוב. כך אמרה מת יוכב את דודתו, עריות. כולם קלקלו בעריות, למרות שכתוב שלא נגעו בגויה, אבל בעריות הם קלקלו. נשאו דודים, נשאו דודות, נשאו זה. סור, דודתך היא. כולם קלקלו בעריות. ואם היותם בזה העניין הרע, בשביל שאמר עליהם משה, לא יאמינו לי, הם לא יקבלו את מה שאני אומר, שימו השם ואמר לו, מאמינים בני מאמינים, על אתה אין סופך להאמין, ולקה מיד, שהחושב בקשרים לוקה בגופו. וכמו כן ישראל בימי אליהו, אומר רמב״ם, היו כולם עובדי עבודה זרה. כולם הולכים לכנסיית ישו. לא באים לבורחוב, בימי אליהו כולם הולכים לכנסייה של ישו. ברצון, כך אומר רמב״ם, כולם עובדים עבודה זרה ברצון. לבד 7,000 איש, ברכיים אשר לא קראו לבעל. מכל העם ישראל, מיליונים, 7,000 איש לא עבדו את העבודה הזרה. ועם כל זה, כשעמד אליהו ללמד חובה עליהם, כמו שאמר לו השם, מה לך פה אליהו? ויאמר כנו קינאתי לשם, כי עזבו בריתך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, שמה בריתך היא? מה אכפת לך? אתה למה אתה מלשין עליה? הוא אומר, לא עושה ברית מילה. לא עושה מצד הגב, הוא אומר, לא עושה ברית מילה, לא עושה. אמר לו, מה אכפת לך? אתה למה זה ברית מילה שלך? זה שלך? הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא לאליהו. אמר לו, מזבחותיך הרסו. טוב, לא ברית מילה שלי, את המזבחות שלך הרסו. אמר לו, שמה מזבחך זה? מה זה המזבח שלך? מה אכפת לך אתה? אמר לו, ונביאיך הרגו בחרב. אמר לו, והרעתי קיים. מה אתה אומר, הרגו? הנה, אתה נביא, אתה חי. אמר לו, ויוותר, אני למדי, בקשו טוב שלקחת. ישיבו הקדוש ברוך הוא, עד שאתה מלמד חובה על בנה, ילך למד על אומות העולם. לך שוב לך דרכך דמשק. לך, לא רוצה אותך יותר בעם ישראל, לך לדמשק. פיתר אותו מעם ישראל. ואת אלישע בן שפט תמשך תחתיך. אף אחד לא עושה ברית מילה. כולם עובדי עבודה זרה ברצון. לא באונס, לא החינוך שכנע אותם, לא המדינה הכריחה אותם, כולם ברצון. אומר לו לרבה שאם היית בדור שלנו את המכנסיים בברכה, אם היית תופס הולך לעבוד עבודה זרה. מה תענוג שזה היה מביא. כולם עובדי עבודה זרה ברצון. לא תגיד, איך אומרים, חילי שבת, פותחים קונועים, על עובדי עבודה זרה ברצון, לא מאמינים באל בכלל. הוא אומר לו, השם אליהו, למה אתה מדבר עליהם? למה אתה מדבר עליהם? וכן ישראל בזמן ישעיהו, כל זה הרמב״ם כותב לאותו אחד שאמר על כמה יהודים שהם פסולי עדות. וכן ישראל בזמן ישיהו הרבו עוונות, כמו שכתוב, אוי גוי חוטי עם כבד עוון, והיו בהם עובדי עבודה זרה. כמו שכתוב, אחרי הדלת והמזוזה שמת זיכרונך, והיו בהם שופכי דמים. כמו שכתוב, וחיית לזונה קריאה נאמנה מלית המשפט, אתה מרצחים. ומחללי שם שמיים, כמו שכתוב, וכל ושתי כי מחר נמות. וביזו את מצוות השם, כמו שכתוב, השביטו מפנינו את קדוש ישראל. ועם כל זה בשביל שאמר ישעיהו בתוך עם תמי אני יושב מיד ויעף עליו ואחד מהשרפים הוא בידו רצפה ויגע על פי ויאמר הנה נגע זה על שפתיך וחטאתך תכופר איך אתה מעיז להגיד הילדים שלי טמאים הכניסו פסע לתוך קודש הקודשים לא לכותל תאר לך יבוא עכשיו חז שלו מישהו באמת ישים פסע על הכותל ישו איך נקלל אותו מנשה מלך יהודה לקח פסל לא לכותל, לתוך קודש הקודשים. ארבע פנים עשה לו. ישעיהו היה נכד של, הוא היה נכד של ישעיהו. הוא הרג את ישעיהו בסוף. וישעיהו אומר, השם, איזה דור אני? תורתם.
אתה מדומר על הבנים שלי טמאים? לקח גחלים, שם לו בפה. אף לו מלאך עם גחלים, שם לו בפה. איך אתה אומר על הבנים שלי כך? ולא להתכפר לו, עד שהרגו מנשק, כאשר אמרו עליהם השלום בסנהדרין. אתה יכול להבין מה זה? תגידו לי, מי שיש לו עוד אומץ לדבר על איזה יהודי? מישהו יש לו עוד אומץ? צריך להיות איש אמיץ מאוד. להגיד מילה רעה על יהודי, לא משנה באיזה דרגה הוא, מאיפה הוא נמצא, באיזה מפלגה הוא נמצא. מה זה משנה? יותר גרוע מזה? הגמרא אומרת, רבי אבא וריש לקיש הגיעו לקיסריה יום אחד. אמר ריש לקיש, ריש לקיש פה שלו קדוש. אמר, הגענו לעיר של מחרפים ומגדפים. הנה פה כל השמאלנים פה. ירד רבי אבא מהחמור, שם לו עפר בתוך הפה. אמר לו, הלוואי לך עפר כל החיים ולא היית אומר את המשפט הזה. פה של ריש לקיש, פה מדבר תורה. הלוואי לך עפר כל החיים בפה, לא היית אומר מילה כזאת על יהודי. מבינים איפה אנחנו חיים? הראיתי לכם חפץ חיים, הראיתי לכם חזון איש, הראיתי לכם נציב איבולוג'י, הראיתי לכם גאון מווילנה, הראיתי לכם רמב״ם, איגרות. ואומר הרמב״ם, וכאשר עמד המלאך ולימד חובה ליהושע בן יהוצדק, שבניו נשאו נשים שאינם ראויות לכהונה, נשאו גרושות. החיכו האל כמו שמע, איגר השם בך שטן, למה אתה מדבר עליו? אבל הבנים שלו כהנים, עשו פדיחות, אל תדבר אתה. החיק אותו השם, אומר הרמב״ם. מסיים הרמב״ם, ואם ככה נהנשו עמודי העולם, משה, אליהו, ישעיהו, מלאכי השרת, כשנשאו בעדת ישראל מעט דברים. קצת דיברו על היהודים, קצת. כל שכן קל מקלי העולם שיתיר לשונו על קהילות ישראל, לקרוא אותם פושעים? אם נביאים ככה, אז הקל מקלי ישראל יבוא יגיד על מישהו אלה פושעים. אני אגיד לכם, אותי זה שכנע. אותי זה שכנע. אני אגיד לכם, מה? איזה רב מתעצבן, מקלל אותם, זה אומר שהוא עושה נכון? לא, מי אמר שזה נכון? גדולי הדור יש להם, הם יודעים את המינון, הם יודעים. הם יודעים מה להרחיק אותם, את הציבור מהם. הכל במינון, בשכל, בטוב טעם. ואנחנו, אני! ישעיהו השם שם לו גחלים בפה! מה לי ישים? חד ושם. אז מישהו גונב אותך מזה, אלו לתרופות, זה רשע, זה ערב רב, זה... איך גנב אותך, בגלל שגנב אותך ככה, אתה אומר? הגרושה שלו עשתה לו משהו עד משפט, אם, מהשטן, אם, איך אתה מעיז להגיד ככה על יהודי? איך אתה מעיז? בנים, בנים של השם, אתה מדבר עליהם, איך אתה מעיז? איך... אתם מבינים איפה אנחנו חיים, באיזה טעות אנחנו חיים? נהנו מכבי והפועל. נהנה גזיז, מה נגז? כולם יודעים מה זה, יש השם בעולם, הכל השם. כל השם. כל ישראל יש להם חלק, יש להם חלק לעולם הבא. כל ישראל יש להם חלק, יש להם חלק לעולם הבא. כל ישראל יש להם חלק, יש להם חלק לעולם הבא. כל ישראל יש להם חלק, יש להם חלק לעולם הבא. אז אומר הרמב״ם, ועל זה אמר הכתוב, היה חדריח בגדה ואל תקריא בגדה ולא בוגדה. מהבוגדים איזה ריח טוב יוצא. מה זה? אתה מדבר עליהם, אתה אומר רשעים. מה זה? אתה מדבר ככה על יהודים. חס וחלילה, תהיה מי שתהיה בעולם. ישעיהו קיבל גחלים בפה, אתה רוצה גחלים בפה? היום לא ישימו גחלים לידיים, ישימו לו תרופות בפה, השם ישמע.
ואף אחד לא ישים לך גחלים בפה. אתה מדבר על יהודי, אומר עליו מילה רעה. לא מדבר על אף אחד, כולם צדיקים, אני הרשע הכי גדול אני. כולם צדיקים, מה זה? שם ישמור ויציל. שיבוא מי שאומר, זה מודד עם הרמב״ם הזה, נראה אותו. ואיך אתה יכול להתמודד עם רמב״ם כזה? מי יכול להתמודד עם זה? אומר הרמח"ל, למה זה דומה לאבא שאינו אוהב שום אדם? יותר מי שהורה שאוהב את בניו אהבה נאמנת. והוא הדבר שהטבע יעיד עליו. אבא רואה שמישהו אוהב את הילדים שלו גם כשהם רעים, גם כשהם גנבים, גם כשהם... הוא אוהב את הילדים שלו, עוזר להם, נותן להם הלוואות. איך האבא אוהב אותו? איך אוהב את הילדים שלי למרות שהם גנבים, למרות שהם פושעים, איך אוהב את הילדים שלי? יצא לך בן גנב, יצא לך בן שודד, יצא לך בן אנס, לא משנה מה. ומה שזה מישהו עוזר לו, אוהב אותו, הולך לבקר אותו בביצוע. מביא לו קנטינה, מביא לו זה, דואג לשלומו וזה. הוא ביצוע אנס. מה אתה אומר? וואלה, איזה בן אדם טוב זה. אני לא יכול לסבול את הבן שלי, הוא אוהב אותו, תראה מה זה. הוא אוהב אותו. אומר הרמח"ל, למה זה דומה לאבא שאינו אוהב שום אדם יותר ממי שרואה שאוהב את בניו אהבה נאמנת, והוא דבר שהטבע יעיד עליו. הרי לך חובה מוטלת עלינו לבקש ולהשתדל על בני דורנו, כמה שישתדל. ולכן כותב רבי משה קורדוברו, ירגיל עצמו להכניס אהבת בני אדם בליבו, אפילו הרשעים כאילו היו אחיו, ויהיו יותר מזה. יש כאילו הם האחים שלך היום. אז יש לך חולה, אז מה, אתה זהו, זורק אותו? יש לו חולה נפש מסכן. בתאוות, חולה. בן נחמן כותב לי, קוטע תפילות, ריבונו של עולם, אני חולה. חולה נפש, חולים צריכים לרחם עליהם. לא מתעללים בהם, תרחם עליי, תרחם עליי. אני חולה, חולה תאוות, חולה כבוד. חולה השם, אני חולה, תרחם עליי. קצת לא מכבדים אותי, איך אני נפגע, כבר לא אוכל תחמין בשבת. אני חולה, השם, אני חולה. הרבי נחמן כותב בליקוטי תפילות. נכה רוח, ריבונו של עולם, נכים מרחמים, תרחם עליי, אני נכה, אני נכה. גדולי הצדיקים. ככה הם פנו לקדוש ברוך הוא, אני חולה, השם, תרחם עליי. אני חולה שנאת הבריאות, שונא אנשים, אני חולה במחלת שנאה השם. שונא בני אדם על כלום, על 10 שקל שהוא חייב לי, שונא אותו. שונא את הגבה, 3 ספר תורה, אני שונא אותו. על מה אני שונא אותו? 3 ספר תורה שלי בהזכרת, אני שונא אותו. איך אומר הכתוב בישעיהו, הכזה יום צום יבחרהו, הלא ביום צומכם, כל עצביכם תנגוסו, מי שעושה חצר, אתה מוכן לו ביס בתוך בית כנסת. אומר הנביא, אתה בא לצום לי? על מי אתה בא לצום, אומר השם? מי שיחעיס אותך עכשיו בכיפור, אתה מוכן לתת לו, אם לא היה אנשים, היית נותן לו נשיכה לפני, בתוך בית כנסת. כל עצביכם תנגוסו. אז זה, פתח הרצובות רשע, תוציא את הסינה מעלה. ויכניס בליבו אהבת בני האדם, כולם אפילו הרשעים, כאילו הם אחיו. עד שיקבע בליבו ויאמר מי ייתן ויהיו צדיקים, אלו שווים בתשובה. כן, בוטאי, זה היה אברהם אבינו. אתה, אני יודע שאתה לא מדבר איתי בגללות, אל תדבר איתי. אני לא זורק אותו. ויהי דבר השם אל אברהם, אחרי ייפרד לוט מעמו. האומר, אחוי זה מלובלין. אל דבר איתי השם, אני לא זורק בן אדם. זה גם בן שלך, אני אוהב אותו. כן, אני מקבל עליי. לא לדבר על אף יהודי, לא משנה מאיזה מפלגה, מה הדעות שלו. אני מקבל עליי, מי מקבל איתי? לא מדבר על אף אחד. שריכם. שכנעתי אתכם מספיק, טוב שבאתי לפה היום.
שכם אשר חלקכם. לא משנה בחדשות מה יגידו, חברת כנסת פלוני רוצה לבטל את התפילין מעם ישראל. מה תגיד? שם לא, היא לא מתכוונת. היא מתכוונת שפשוט רוצה שיהיה תפילין יותר טובות לכל יהודי. זה מה שהיא מתכוונת. להפך בזכותם! לא מתכוונת, השם לא מתכוון. סתם פוליטיקה, זה ביזנס זה. היא מחשימה הזאת, כיסי חשמל, הייתי שם אותה, היא מחשימה, בן זכרן. אם אתה ככה, תחבא את הרדיו, עדיף לך תשמע רדיו בחיים שלך. למה יעוף לך גחלים לפה, יעוף לך. ראיתם, אמר ישעיהו. אמר על יהודים טמאים, בא לו גחלים לפה. שם ישמור. אמר מינן, היום זה לא גחלים, זה מכונות הנשמה בפה, זה שם ישמור היום. זה הגחלים היום, היום אף אחד לא יעשים לך גחלים בפה. אין מלאכים שעופו ישים לך גחלים. אל דבר על אף אחד. כולם צדיקים. כולם יחזרו בתשובה. השם ירחם על כולם. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. רבי חנה בן עקשיא אומר. תודה רבה.